במצד הגדרה שלו. עכשיו, כל מה שבאתי להגיד, אפילו בתהליך, לא יכול להיות שזה הכי קר והכי חם בו זמנית. עכשיו, מה שאני פה בעצם רציתי לראות, שהאם אני יכול מתוך הקריאה של הדגם הגזרתי והדגם הרב מוקדי, להגיע לפירוש שהוא מחויב לגבי הטקסט הראשון. אבל בכל מקרה, עכשיו בוא נמשיך. עכשיו מה שיש פה, נגיד בדגם הגזרתי, הוא אומר, התפתחות העיר, נגיד, התפתחות התחבורה, היא הגורם המרכזי בעיצוב של העיר. עכשיו, השאלה היא זה איפה כל בן אדם יכול למצוא בעצמו את ההתפתחות האישית שלו, את התפתחות התחבורה שלו. מה זה התחבורה? מה זה התחבורה? תחשבי, מה זה תחבורה? ומה זה נקרא אזורי תעשייה? מה זה צירי תחבורה ראשיים? מה זה מגורים ברמה גבוהה? מה זה יתרונות טבעיים? אז בוא נחשוב. אני במקרה שלי את הפירוש. עכשיו בוא נחשוב ביחד. אחד אחד. אוקיי. התפתחות, קודם כל עיר, באנלוגיה בן אדם רוצה לפתח את החיים שלו. כן, זה הכי פשוט. התפתחות העיר, פירושו התפתחות החיים שלי. מפתח את עצמו. עכשיו, לקרוא את זה, לקרוא את זה, זה בדיוק כמו לקרוא סיפור המעשיות של רבי נחמן. קוראים את הסיפור, מפרשים מה בן המלך זה ההוא, המשרת זה ההוא, הסוס זה ההוא, אותו דבר, לוקח את הסיפור, סיפור אם רבי נחמן היה מספר את זה, מה פעם אחת הייתה עיר, ובעיר הייתה תחבורה, ובעיר היו מעגלים, וכשהם זה, היית אומר, מה הוא התכוון? זה אותו דבר. מה זה אפשר אם רבי נחמן סיפר את זה, או המורה לגוחף סיפר את זה? אם אתה תבין כאילו איפה זה יושב לך פנימית, אז אתה תבין את עצמך פנימית, או שאתה צריך להבין מה? אתה צריך להגיע למצב שכל דבר בעולם שאתה נתקל בו, אתה תדע איפה הוא יושב לך בפנימיות? אתה היום שאלת שאלה בפייס, אם הכל זה אני, אז איך השרים שמתנגדים לי משהו כזה בסגנון, אוקיי? נכון. אם הכל בתוכי. עכשיו, אם הכל בתוכך, אם הכל, מה זאת אומרת הכל בתוכי? הכל בתוכי. זאת אומרת שהכל זה השתקפויות שלי. הכל זה חלקים שלי, נכון? עכשיו, אם הכל זה חלקים שלי, זאת אומרת שמה שכתוב פה, זה בעצם מבטא אותי. זה כאילו לקחו את השכל שלי, אה? כן. עכשיו, מה שקורה אצל אנשים זה שהם חשים ריחוק. הם לא מצליחים להתחבר רגשית לדברים מסוימים. נגיד, הוא אומר, אני לא יכול להתעניין בגיאוגרפיה, לא יכול להתעניין במשהו. לא מעניין אותי. עכשיו, שהוא אומר לא מעניין אותי, הוא בעצם לא מתעניין בעצמו. אבל זה גם עניין של מומנט, לא? לא, זה עניין של מקצוענות. לא טוב, אוקיי. אז אני טוען. אני טוען שבן אדם יכול לפתח את היכולת שכל דבר בעולם יוכל לעניין אותו. עכשיו, איך אתה יכול? על ידי שכל דבר שאתה קורא אותו, כל דבר שאתה שומע, איפה זה מדובר עליי? רבי נחמן אומר פסוק, אז אמרתי, הנה באתי במגינת ספר כתוב עליי, לעשות רצונך אליי חפצתי. רבי נחמן אומר, ביום שכל ספר שתפתח, תבין איך זה מדובר עליך, זה הסימן שאתה רוצה לדבר עם אלוהים. עד אז אתה מבלבל את המוח. עוד פעם, אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי, אם כל פעם שאתה קורא מגילת ספר, כל פעם שאתה קורא משהו, אתה אומר, זה כתוב עליי, זה מסביר לי מה אני צריך לעשות, אז לעשות רצונך עליי חפצתי. אז זה סימן שאתה באמת רוצה לעשות רצונו של אלוהים. אחרת אתה מבלבל את המוח. זאת אומרת, האינדיקציה לדעת אם הגעת, לרחות אחת מהאינדיקציות, זה האם נתקלת פעם במשהו בעולם שלא דיבר עליך באופן ישיר למה שקורה לך כרגע? אם כן, עוד לא הבנת. כי אם אתה באמת מחובר, אז כל דבר בעולם מדבר על מה שקורה לך עכשיו. לדוגמה. נגיד שיש לי התלבטות, סתם דוגמה, נגיד אמרת לי משהו ויש לי התלבטות איך לענות לך. הרעיון אומר שבכל דבר בעולם כתובה התשובה לכל שאלה בעולם. הבנתם מה אמרת עכשיו? נגיד שיש לי התלבטות פרקטית, מה אני עושה זה, להגיד ככה, להגיד, כמו התלבטות, הקונספט אומר שכל תהליך בעולם, אם אתה תתעמק בו ותבין אותו, אתה תוכל ממנו להוציא תשובה לכל תהליך אחר. אז הוצאת לי תשובה גיאוגרפית? לא, אני סתם, אני יודע, עכשיו אני לפעמים לדוגמה מקבל החלטות בנושאים מסוימים, לפי סתם דברים קורים, אני אומר, זה מבנה כזה, אני פה אחליט ככה וככה, לפי מבנה. נגיד שיש לי התלבטות. יתרונות או חסרונות, נגיד על איזה משהו, נגיד לקחת סיכון או לא לקחת סיכון, נגיד שיש לי התלבטות לעשות או לא לעשות. אני יודע ששורש ההתלבטות זה אם לקחת סיכון או לא לקחת סיכון, אז אני פתאום שומע מישהו שאומר למישהו כדי להצליח, אתה צריך לקחת סיכונים נגיד,
או נגיד שאומר לו, אל תפחד מזה ומזה. נראה, אם אמרו לו, אל תפחד, הכוונה אל תפחד לקחת סיכון, אז אני יכול לא לפחד לקחת סיכון, דוגמה. נראה, כי זה מכל תהליך, אתה יכול להסיק מסקנה לכל תהליך. אגב. רואה אפשר. כן, אתה יכול להגיד לא, אולי אני אעשה הפוך מהם. לא בסדר, זה העניין אחר. אבל בכל מקרה... עכשיו, רגע, חכו. עכשיו, לפני התחבורה, קודם כל התפתחות העיר. מה שכתוב פה, ההתפתחות של העיר, היא תלויה בתחבורה. עכשיו, מה זה תחבורה? בוא נחשוב, מה זה תחבורה? איפה יש בתוך כל בן אדם תחבורה? מה זה תחבורה? השואלים, מה זה תחבורה? רגע, מה זה תחבורה? זה דרך. לא, זה דרכים. לא, זה הכבישים. רגע, תחבורה זה לא רק כבישים. נכון. תחבורה זה כבישים פלוס הזמינות בכבישים. גם. מה זה תחבורה? מה זה תחבורה? פיגורציה. נכון, אבל מה זה תחבורה של, נגיד אומרים, מערכת תחבורה ענפה, מה זה תחבורה? היכולת להניע דברים במקום למקום. היכולת לקחת משהו מנקודה אחת, להעביר אותה לנקודה שנייה. היכולת לקחת צורות, להחליף אותן. לדוגמה, היכולת שלי לקחת צורה שנמצאת בנקודה X, להעביר אותה לנקודה Y, בזמן הקצר ביותר, בחיסכון המהיר, במהירות הגדולה ביותר, ביעילות הגדולה ביותר, וכל צורה בכל דבר. עכשיו, מערכת, יש נגיד מערכת תחבורה, אז אתה עכשיו צריך לקחת שעה. יש לך תחבורה, מתי שאתה רוצה, יש לך תחבורה, תקפוץ. יש אווירית, יש מסילתית, יש מיני סוגים. עכשיו, ההתפתחות של הבן אדם היא תלויה בתחבורה, בהתפתחות של התחבורה שבתוכו. מה זה אומר? היכולת שלך להתפתח, נו, תחשבו. עצבים, לא? מה זה אומר? תני דוגמה. זה נגיד יכולת תחבורה, אתה יכול במכה אחת להעביר דברים. היכולת נגיד לשנות, לדוגמה. יכולת נגיד של תחבורה. עכשיו אני אסביר לכם את התחבורה מבחינתי, זה המקום שבו עוברים דברים. עכשיו בשכל, הדברים עוברים ברמות עומק מסוימות. יש צירים ראשיים. ויש תתת, ויש כבישי משנה, ויש כבישים ללא מוצא, ויש עיגולים, יש כל מיני. ויש תחבורה אווירית. כן, כן, אבל נגיד לדוגמה, באווירי, הכל יכול לעבור, אין פקקים. אין לו עומס, אין. לא, אבל אי אפשר להעביר שם. שהמטוס לא מספיק מוכשר. אפשר, אפשר. ואני בא להגיד לדוגמה, באוויר, אין לך לימיטים של פני ימין הפני סוגמת. אין צכל. דוגמה. עכשיו, מה זה אומר? מה זה הכוונה יכולת תחבורה? יש, רבי נחמן אומר שהדמים בפשיטות, בשורה התחתונה, ככל שאתה יותר מבין תהליכים, ברמות עמוקות יותר, אז החיים שלך רצים יותר מהר. זה כאילו כמו אוטוסטרדה. דוגמה, אתה נגיד רוצה לגרום לעצמך לשמוח, יש את הכבישים העירוניים, יש את הכבישים הבין עירוניים, יש את באוויר. עכשיו, זאת אומרת, איך אתה רוצה, נגיד, מה זה נגיד אוטוסטרדה? לא משנה, דוגמה, יש לך איזה בעיה? אין בעיה, שים אותו בכביש, נגיד יש פקקים, אוקיי, צא לכביש המהיר, תעבור. מה זה אומר באנלוגיה? אין בעיה. הכביש המהיר אומר, אני לא יודע כלום, סגרנו את הנושא. הכביש המהיר אומר, טוב, תתי לי ספק בחושים, סגור את הנושא. נגיד, הכביש המהיר אומר, לא אכפת לי לסבול, דוגמה. זה כביש מהיר. לא משנה איזה בעל תכניס, שק אתה בצד השני. אני ראיתי כאן דוגמה. תחבורה מוגבלת, דוגמה, דרך כסף שלך לא פותח. אז התחבורה המוגבלת בעצם זה הצמצום שלך, שהיא כאילו אין תעבורה, אין לך יכולת גבישות, אין לך יכולת... אבל אני אומר שאפילו באמצעי התחבורה, יש להגיד בן אדם מנסה להבין משהו, עכשיו הוא צריך לחכות לרכבת. או כאילו כמו נגיד אומרים, עכשיו תחכה עוד שעה, פתאום יש שביתה. זאת אומרת, ניסיתי להבין משהו, אין, עכשיו צריך לחכות שעה עד שאני אבין. אין לו תחבורה זמינה, טוב, יאללה, בוא תבין ככה, סגור, אין, טיק טק, הבנת. יש שביתה לכל. עד שתבין, אומרים, עכשיו יש שביתה. מה זה עכשיו שביתה? עכשיו יש לי בעיות בבית, אני לא יכול להתרכז. מניעות. איזה שביתה, עזוב אותי, יש בעל בבית. אתה צריך זמינות 24 שעות ברמה, כשאתה רוצה משהו זה קורה, אתה יכול לשלוט ברגשות, אני רוצה להיות מאושר, טוב, חכה עכשיו 3 ימים, חכה לטיסה שלך, תקני את השקפים, תעבוד. אין דברים כאלה. עכשיו, רגע, אז מה כתוב פה? אבל בוא נראה מה כתוב. כתוב כזה דבר, כתוב, שאזורי תעשייה מתפתחים לאורך צירי תחבורה ראשיים. מה זאת אומרת? אם אתה רוצה לפתח משהו בחיים שלך, אתה צריך צירי תחבורה ראשיים. אתה צריך שתוכל במהירות לעבור, לעשות, נגיד לדוגמה, היכולת לשנות, להתאים את עצמך למצבים. נגיד, היכולת להתאים את עצמך למצבים משתנים. כשאתה בשנייה אחת כבר החלפת דיסק, אתה כבר בעולם חדש. נגיד, אתה בקרב, קרה לך משהו? אין זמן לבכות. עכשיו אתה אין רגל? עכשיו תחיל את הקרב בלי רגל. לא, היה לי רגל, מה?
אין, היום חדש, עכשיו התחיל שעה זה, עכשיו אנחנו בעולם חדש, תרוץ קדימה. שמי שיכול בשנייה אחת להחליף את התמונה, להתקדם קדימה, זה נקרא, יש לו צירי תחבורה ראשיים. החיים שלו זורמים במהירות. אבל אם יש בן אדם, נגיד הוא בקרב, נחתך לו רגל, עכשיו הוא בפקקים, אני לא יודע מה לעשות, דרך ללא מוצא, אני נתקעתי, אין תחבורה, תצילו אותי. אז זה, אז הוא לא יכול, עכשיו הוא לא יכול לפתח, הוא לא יכול לפתח אזורי תעשייה. זאת אומרת, היכולת ליצור תעשייה, היכולת להצליח בדברים, דוגמה, נגיד, אמרת נגיד לתלמידים שלך, נגיד מה מעניין אותם? נגיד בחורות, לדוגמה, נגיד, אוקיי. עכשיו, אזורי תעשייה מתפתחים לאורך צירי תחבורה ראשיים. מה זה אומר? שאתה יכול להשיג יותר בחורות, אם יש לך צירי תחבורה ראשיים. מה זה נקרא צירי תחבורה ראשיים? היכולת שלך להתחבר לדברים. ככל שאתה יכול יותר להתחבר למצבים שונים, אז אתה יכול יותר ליצור אזורי תעשייה. אתה יכול יותר ליצור אינטראקציות. כי אם אתה אין לך צירי תחבורה ראשיים, אתה צריך לצאת ימינה ושמאלה ואחורה וקדימה. אז מה שזה אומר, שאם פתאום, נגיד, אתה רוצה לפתח איזה משהו תעשייתי, עכשיו יש פקקים, זה לא זורם לי, זה לא עובד לי, אני לא יודע, אני מולבל, רגע, התבלבלתי, GPS לא עובד, פה אזור תעשייה ראשית, תורד את הכביש, לך עשה שמאלה, זהו, אין פה להתבלבל. עכשיו, ומגורים ברמה הגבוהה, ממוקמים באזורים שיש להם יתרונות טבעיים. דוגמת נהר או פארק. מה זה אומר? זה אומר, האזורי תעשייה זה המקומות שאתה הולך לשנות את המציאות. אבל יש את המגורים. זה פשטנח. נכון, המגורים, איפה שתנח? עכשיו, איפה תנח? תנוח ליד, נגיד, נהר או פארק, לדוגמה. זה המקומות שנגיד נותנים לך יותר חוויה, ואתה פחות צריך את ה... מה? נגיד, אתה פחות צריך את, ה... את התנועה המתמדת, לדוגמה. זאת אומרת, עכשיו, למה לפעמים בן אדם נתקע בחיים? כי הוא מפתח את אזורי תעשייה ליד הנחל. זאת אומרת, הוא רוצה ליצור שינוי בחיים, הוא יושב לי במדיטציה כל היום. איך אתה יכול ככה להתקדם? פעם אחד במדיטציה. אם אתה רוצה, רגע, רגע, אם אתה רוצה... צריך לפתח עמוד שני. אם אתה רוצה... זה חשוב. בגלל שאם אתה עכשיו יש לך עיר מסוימת בתוך תוכך, שקוקה, לא בנית אותה כמו שצריך. רגע, רגע, שנייה לפני המשפט. אם, לפי התיאוריה הזאת, אם היית לוקח את המגורים ושם ליד צירי תחבורה הראשיים, ואת האזורי תעשייה שם ליד הנהר או הפארק, העיר הייתה נדפקת. למה? כי אתה מסתבך עכשיו, ממך תגיע לי מהנהר לתוך לעיר השנייה. אתה צריך בכל לעבור את כל העיר, ויהיה ברדק. עכשיו, מה זה אומר לגבי הבן אדם? שלפעמים הוא מנסה לפתח את החיים שלו, והוא לא מצליח. למה? כי הוא מנסה לפתח את עצמו ממקום של פארק, כאילו מקום של כיף. הוא לא בא לעבוד, להזיע, יאללה, כאילו זה, הוא מבלבל את המוח, אני רוצה לנוח, רוצה לישון, עוד שעה. לפעמים גם הבן אדם בעצם, בגלל כל מהלך החיים שלו, גדל בצורה מסוימת. שהוא גדל ליד הפארק. נכון. אז עכשיו הוא צריך ללכת לעבור לכביש הראשי, אתה רוצה לפתור עסק לכביש הראשי. אבל כל העיר שלו עכשיו היא כבר בנויה, הוא צריך לפרק את כל מה שהוא בנה, בשביל לבנות עיר חדשה. או לעבור לעיר אחרת. או לעבור דירה. או לקחת מנוף, או להזמין מנוף, שיקר אותך מפה, זה יהיה חשוב. אבל היום ואתה לא מכיר את זה, ואתה לא יכול להזמין מנוף יש. אז אתה נשאר הומלס. בדיוק. נכון. אבל אתה העלית פה עכשיו משהו מעניין, כי אמרת מדיטציה. לא, אני אמרתי מדיטציה במובן של בן אדם שרוצה להתקדם ובורח לי לככה. נכון. אבל זה... לך תעבוד, לך תזיע, מה אתה אומר? אני לא שם לי ככה. אבל מצד שני גם הדבר הזה ככה זה, אם אתה מסתכל על מדיטציה, לא שאני בא עכשיו לעצמת... אני לא נגד מדיטציה, הדבר הכי טוב בחיים בסוף זה מדיטציה, איך אני יודע? עובדה שבסוף כולם מתים, יושבים ככה בשקל, לא קמים, מדיטציה נצחית. זה גם לא מדיטציה. זה מדיטציה נצחית, זה המדיטציה הטובה ביותר, הם מרוכזים לדבר אחד ולא זזים. אני לא יודע לאן אתה מגיע אחרי זה, אי אפשר לדעת. למה? מגיעים להערה? הערה, זהו. מתחברים לאחדות, לאלוהים, לאדמה. למה לא מקבל אותך ככה? המדיטציה, המדיטציה זה המפקח מפקח כוח על העיר. אני משנה, לא משנה. מה שאני אומר, על ידי התבוננות יכול להסתכל על העיר שלך ולהבין, אוקיי, אני את הדבר הזה צריך להזיז לכאן, את זה אני צריך להזיז לכאן, אוקיי? אוקיי. אם אתה נמצא הרבה באוטוסטרדה, אבל אם את המדיטציה אתה עושה על הכביש הראשי ולא ליד הנהר, זה יותר יעבוד לך. למה?
כי המדיטציה שלך גם עובדת כמו אוטוסטרדה. נכון. שהראש שלך גם יעבוד שעכשיו נכון. מצאתי את הפתרון. לא, עכשיו תתחיל, שב לי, תחכה לציפורים. מה זה ציפורים? אבל כדי שהיא תעבוד כמו אוטוסטרדה, אתה צריך קודם כל להתחיל לאט. כל דבר אתה מתחיל לאט. כן, ילד קטן. אבל נכון, אני מסכים איתך, אבל ילד קטן הוא גם זוחל על הרצפה בתור התחלה. אתם אומרים לו, תתבגר, אתה תתחיל לרוץ. מה, אתה תפסיק קום, תרוץ. תפסיק לזחול. וזה יעזור. בסוף הוא אין לו ברירה. אם לא, הוא לא יאכל, לא יהיה לו אוכל. לבד אם לא יעשה. נכון, אבל עד שהוא גדל, אז הוא, אתה יודע, מוגבל. אפשר לתת לו ויטמינים שיגדל יותר? נכון. אפשר? עושים דרגולות. הרבה אנשים מראים את הילד שלו שפילה. כן, אומרים לו, יאללה, קום, אל תפחד לי, יאללה, קום, יאללה, לך תביא לבד, אין לי כך לקום שלך. ואז הוא יוצא לתקפות שבו... טוב, מה הבנו מהנושא? מה אתה הבנת מהנושא? שאפשר לדמות את החיים של אדם לעיר. יפה. עכשיו תלך לי להבנה פנימית יותר. אוקיי, זה הבנת ממש שזה. עכשיו אני לא רוצה שתביא לי מה הבנת מה שדיברתי. כאילו מה הבנת, מה המסר שלא נאמר, או שנאמר קצת מתוך מה שדיברנו. יש פה מסר יותר גדול בסיפור. המסר שלי זה איך לייעל את העיר. לא הבנת, תביא לי מסר יותר גדול. אני אגיד. שהוא יגיד. אני עכשיו טרחתי לקרוא לך פרק מספר גיאוגרפיה, לא בשביל ללמד אותך על העיר. זה יכולתי ללמד אותך גם בלי... זה יכולתי ללמד אותך גם בלי הגיאוגרפיה. אמרתי לה, תגיד לך את זה גם בלי הגיאוגרפיה. לא היינו צריכים את הספר כדי שיסביר לזה. כבר כל ההקדמות לא פתרות. טוב, הלאה. מה הסיבה שבגללה ישבתי ללמוד, קראנו בגיאוגרפיה הזאת? מה הסיבה? לא במה התחלת ששאול. אז מה הוא יחשב ושיחשב לבד? הלאה. מה למדת? מה למדת מפה שבחיים שלך לא למדת בעזבת הגדלת? מה למדת מהשיעור בגיאוגרפיה של אליעד כהן שבחיים לא למדת את זה וגם לא היית לומד את זה אף פעם בשום מדיטציה? נכון. מה אתה לא יודע? לא... אולי לא למדתי את המסר. אז אני אסביר לך את המסר. המסר הוא שבאזורים האחרים, באזורים האסורים, שמה בעיניהם, הספר הזה זה דברים בטלים, הספר הזה זה רק אשליה, זה רק דמיון, זה התעסקות בדברים שנפרדו, זה התעסקות בדברים שיוצרים סבל, למה לנו להתעסק בזה, זה הכל רק הזדהות, זה הכל זה, אל תזדהה עם מה שכתוב, אל תזדהה עם מה שאתה רואה, תתנתק מזה, אל תראה את זה, אם תצליח לא לדעת שזה קיים זה יותר טוב. זה באזור שלהם. וזה הפוך. אצלי זה כל מילה שאתה קורא, בכל נושא שהוא, בכל נושא שהוא. אתה קורא כתבה על חשוד ברצח. איפה בתוכך יש את החשוד, איפה יש את הרוצח, איפה יש את הנרצח, איפה יש את החוקר. כל פרט ופרט בחקירה, איפה זה בתוכך. תתחיל להזדהות עם דברים, תתחיל להתחבר. תנתח את התהליכים ומתוכם תלמד אליך. זה המסר, זה המטרה. כי אני אומר לכם שכל דבר בספר הזה אפשר לשבת, אנחנו סתם לסתם בקטנה. אפשר לשבת ו-20 שעות, 50 שעות לנתח, כל מילה גם כן לנתח. יש לי שאלה וחשובה. רגע, כל מילה. אבל לא התחלנו את הנושא. אני רוצה להמשיך את המשפט. אבל אני רוצה להמשיך את המשפט. זה משהו שקשור. ואני רוצה להמשיך את המשפט. אני רוצה להגיד, שאם הייתם יותר רציניים, אז כל מילה בפרק הזה, כל מילה, היה צריך לנתח את המשמעות. למה כתוב כחצי שעה? למה לא כתוב שעה? כל מילה, כאילו אלוהים כתב את זה. מי כתב את זה? אלוהים, וואלה. למה כתוב פה הדגם המעגלי מבוסס על כמה הנחות? למה לא אמרו הדגם המעגלי מבוסס? למה אמרו מבוסס על כמה הנחות? למה הדגישו את זה? יש פה 7 הנחות. איך כל הנחה משפיעה על כל שאר הגורמים? ואיך זה קשור אליי? ואיך בתוכי יש את זה? כל פרט ופרט. שיש לי סוגיה כללית. וככה אני למדתי את החיים. ככה, דרך הניירות האלה. אוקיי, עכשיו אני, השאלה הבסיסית הייתה, תקשיב, אני את השיעור הזה, אני את הדבר הזה צריכה להעביר בתוך רבע שעה, וזהו, אין לי זמן, כי יש טונה של ספרים לבגרות. זאת אומרת, זה... מבחינת אם אני עושה מחלקת את זה, אני צריכה ללמד את תמיד רבע שעה. מה שאתה סיפרת רבע שעה. אין לי זמן יותר מבחינת המערכת החינוך. אז אני אראה לך. אתה מבין?
נכון, החיים קשים. עכשיו בוא נעשה מחצור. זה התפקיד שלי, זה התפקיד שלך. אז אני אסביר לך מה עושים, אז מה שצריך לעשות, זה שלפני הרבע שעה הזאת, את יושבת לקחו את הטקסט הזה, מבינה אותו, מעמיקה בו, ואז רושמת לך מסרים שאת יכולה ברבע שעה להעביר אותם. את צריכה, כמה שפחות, אני אלמד את השיטה, כשאת מציגה את הרעיונות, קודם כל בשבילך שאת תלמדי ליהנות מה שאת מלמדת, אפילו בשבילך בחוויה, שאלך תביני, וואלה, באמת, נכון. עכשיו, כשאת מציגה את הרעיונות, אם את מציגה אותם בצורה של הלבושים שלהם, זה לא מעניין את התלמידים. נכון. אבל אם את מציגה את הרעיונות בצורה של המסר שלהם, אז זה כן מעניין את התלמידים. ואז בבגרות הם צריכים לכתוב בצורה של הלבוש. הם יקשלו. הם יקשלו והצליחו באותו מידה, לא בגללך. בכל מקרה הם לא מבין. אז את עושה ללוח שווה. ההבנה מהירה שווה. אפשר, אם רוצים, רוצים. אבל תראי, אני פתחתי לך פה פתח. כן, נכון. פתח. פתח מסוים. עכשיו, אוקיי, מה אתה הבנת? המשרד החינוך לא ייתן לה לאפשר בצורה כזאת שלא להתבטא בצורה הזאת, למרות שזה הכי לא. אבל הם בכל מקרה לא לומדים. נכון, זהו, זה הכל. אם המורים בכללותם היו נותנים חשיבה פתוחה יותר לתלמיד, לבדות, לא לפי הדבר הזה של לדקלם את החשיבה של המורה רק, אז התלמיד גם היה יוצר מצב של יותר חכם, היה נותן זוויות אחרות לאותה נסיעה וסוגיה, בשביל זה משרד החינוך נראה... ואז הוא גם היה מתעניין בלימודים, ואז הוא גם היה, ככל שהוא יותר אינטליגנט, הוא גם הבין יותר טובה מדברים איתו. עכשיו, הבנת למה אני פרשתי בכבי ג'? נכון. לא ראיתי. אז הנה, הגעת, חזרת לבית ספר לעשות השלמת בגרות עכשיו. אבל בצורה החופשית, מזוויות אחרות. נכון, נכון. אמרת שצריך כאילו לנסות להזדהות וכאילו לקשר את זה לעצמי. נכון. אז איך עושים את זה? נגיד, עם דבר חיובי אני יכולה להזדהות, אבל עם דבר שלילי אני לא יודעת איך לקשר את זה. אז אני אסביר לך מה הכוונה להזדהות. אני אסביר לך מה הכוונה להזדהות. להזדהות הכוונה שאת לוקחת את כל האירוע. מה זה נגיד דבר שלילי, דוגמה? מה שאמרת נגיד על... נגיד, איך היטלר תכנן להשמין את היהודים, לפי מה תכננו את התאי גז? אני צריך לשים את עצמי במקום שלו. דוגמה, דוגמה, לפי מה היטלר תכנן את התאי גז? מה זה, איך אני יכולה להזדהות עם כזה? מה את צריכה? מה זה תאי גז בתוכי בכלל? רגע, את צריכה למצוא... תאי גז, זה האוכל באנרגיה שלו. את צריכה. אפשר מושך ל... הכי גבוה, לא יודעת, הכי קיצור. לא, אני פסיק עם רצה. זה כל כך גרוע, איך אני אזדהה עם זה? כשאת נגיד קוראת, איך היטלר תכנן את התאי גז? עכשיו, את אומרת, זה גרוע, איך אני יכולה להזדהות איתו? עיכוז בבקשה. איך אני יכולה להזדהות עם היטלר שתכנן תאי גז? אז אני אגיד לך, קודם כל, כל אחד הוא גם היטלר, ובמובן הטוב, למה? כי היטלר רצה להרוג את היהודים, כי הוא חשב שהם רעים, אבל גם את חושבת שיש מחשבות רעות בתוכך שהיא צמחה להרגל להם תאי גז, נכון? עוד פעם, כל אחד חושב שיש בתוכו מחשבות רעות, שהוא היה שמח מאוד להכניס אותם לתאי גז ולחנוק אותם שם. אני חושב את זה גם בצורה הנכונה. נכון, תנסי למצוא איפה בתוכי יש דברים שאני רוצה להשמיד אותם, וכמו שהיטלר תכנן את התאי גז בצורה כזאת שהם לא יברחו, אז אני צריכה את המחשבות הרעות בתוכי להרגל עם תא גז כזה שגם שלא יברחו. לדוגמה, מה נגיד הוא עשה? בוא נגיד דוגמה, איך נגיד הכניסו אותם לתאי גז? אמרו לו, בוא תיכנס להתקדח. זה נקרא אורמה. נכון, אז אתה אומר, יש לך איזה מחשבה רעה, אתה אומר, אם אני אגיד למחשבה רעה אני רוצה להרוג אותך, היא לא תסכים. אז אתה אומר למה, אז אתה עושה, אתה מעובד עליה, בוא ננסה לראות איך אני יכולה לעבוד על עצמי, לקחת את המחשבה הרעה, ושזה יערוג אותה בכלל, לדוגמה, אתה מבינה? אולי ההפך. בוא נדבר על זה. לא, אני אומרת, שואלים עליה, אולי ההפך, נכון? לא, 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 זה להרוג אותה מיד. תגיד לה, נכון, נכון, את צודקת, את צודקת, את צודקת, ואז היא תמות. לכי להתקלח, אני בכלל רוצה שיהיה לך יותר טוב. ואז אתה פותח, ואז הגז נפתח מעצום בכלל, הוא בא לפתוח את המים ונפתח על הגז. אתה לוקח מחשבה רעה, מישהו נגיד אומר, אני אף פעם לא אצליח. אני אומר לו, נכון, אתה אף פעם לא תצליח, עבוד לך. מה עשיתי? הקצמתי לו את המחשבה, ואז הרג את המחשבה, הוא אומר, לא, אני לא מוכן להיכשל תמיד, אני רוצה להצליח. איך הכנסת אותו להתקלח? עוד פעם, אני אסביר לך. אני אסביר לך. האדם אומר, אני אף פעם לא אצליח. אז אני אומר לו, תראה, נכון, באמת, מאוד קשה, אתה נראה לי באמת הצודק, אתה לא תצליח אף פעם. עכשיו, מה בעצם עשיתי? נכנסתי אותו להתקלח. למה? כי המחשבה שאומרת לו, אני לא אצליח, חיזקתי אותה. המחשבה שאומרת, אני לא אצליח, חיזקתי את המחשבה הזאת.
אבל מה קרה כשאני מחזק את המחשבה שלא דבר נכון, אתה אף לא תצליח? זאת אומרת, מה פתאום? אני כן יכול להצליח, למה אתה אומר כזה דבר? זאת אומרת שהגז נפתח על המחשבה שאומרת אני לא אצליח, היא כאילו נרסה, כי חיזקתי אותה. לדוגמה. עכשיו זה סתם, דוגמה קטנה. דוגמה, הנה, תהליך. הוא נתן לך דבר טוב, אז שפתחת את הסוויץ' יוצא עליך רע, לדוגמה. יש בזה... עכשיו, כל תהליך בעולם, איפה אני בתהליך, איפה הגז בתהליך, איפה... כל תהליך לפרטי פרטים, עכשיו תסביר עוד פעם מה אתה הבנת. עוד הבריח, עוד הגז גם? אני רוצה שהוא יסביר. על הגזים. אני רוצה להביא אותך לחוויה. תקשיבו, אני רוצה להביא אותך לחוויה שאת, כן. לגבי העניין הזה, מה שאני ככה, תחשוב ככה גם, אני אנסה, מה שבעצם לדעתי טוב הזה, להסתכל בשכל שבאת. אתה תזכור את מה שאתה רוצה להגיד. כן. אז לא עוד שנייה. אני רוצה להביא אותך לחוויה שאתה 24 שעות תהיה באחדות. מה זה אומר 24 שעות תהיה באחדות? זה אומר שכל מחשבה, דיבור ומעשה שוברת לך בראש, אתה תראה איך היא משקפת את הראשון. עכשיו, אם אתה לא מבין איך זה קשור אליך, ואיך זה קשור לזה, ואיך זה קשור לשם, איך תבין איך זה קשור לאלוהים? אז מה הדתיים הרוחניים עושים? אומרים, אתה יודע איך זה קשור לאלוהים? אלוהים רק חלם את זה. כשהוא יתעורר, זה יהיה קשור אליו. הם מנסים להשמיד את הצורה, כדי להגיע למהות. אומרים לך, אנחנו לא מקבלים כלגיטימי את הצורה. הצורה מסתירה את המהות, ואם אנחנו נערוק את הצורה, אנחנו נגלה את המהות. אני אומר, לא, הצורה מגלה את המהות. הצורה של הדבר היא הגילוי של המהות. אתה יכול לגלות את המהות בעוד צורות. המהות היא כל כך גדולה, או כל כך קטנה, שאתה לא יכול לראות אותה. המטרה של הצורות, המטרה שהעולם קיים, זה בשביל שתוכל לראות את המהות ביותר צורות. זה לא חלום של אלוהים, חלום רע, שאתה מנסה להתעורר ממנו. זה חלום טוב שאתה מנסה להתחבר לתוכו. זאת אומרת, אתה צריך לקחת את הצורות, ודרכם לגלות יותר טוב את הפנימי. לא על ידי פסילה שלהם, על ידי הבנה שלהם, העמקה בתוכם. זה בעצם מזכיר את זה עוד פעם. תסביר את זה אתה. שיש שתי גישות, גישה אחת היא גישה שבה מתעלמים מהצורות, וגישה שנייה... כן, התעסקות בגשמי מפריעה לנו לראות את הרוחני, אוקיי? כן. כן, גישה שמפרידה בין הצורה למהות. וגישה שנייה היא דרך ה... לא, כולם מפרידים בין הצורה למהות. רק שהם חושבים שהצורה היא הסתרה של המהות. הם לא מתייחסים לצורה כאל דרך של התגלות של המהות. הם לא אומרים, וואלה, יש לי עכשיו דרך להכיר את עצמי יותר טוב באמצעות זה. יש מהות פה ויש פה צורה. יש לי עוד דרכים להכיר את עצמי. יש לי עוד אופציות להבין את עצמי. אם אני אלמד יותר טוב במוגרפיה, אני אבין את עצמי יותר טוב. אצלם, אם אתה תלמד את זה, אתה מסיח את דעתך מהמהות שלך. לא, אם אתה תתעסק בעניינים האלה יותר טוב, אתה תהיה יותר, פיקח, אתה תבין את עצמך יותר. אתה בחובר על עצמך בזה, אתה לא צריך... עכשיו, ואם תהיה לך את הזכות, ואני מאחל לך שתיכן נספיק כדי שתהיה לך את הזכות. עכשיו, אם תהיה לך את הזכות, אתה תגיע למצב מסוים, שבו אתה תמיד תדבר על אותו דבר בצורות שונות. זאת אומרת, נגיד, כשאני הרמתי את הכל, נגיד כשקודם, שאמרתי, ולהכין תרחישים שונים, להכין תרחישים לשינויים הצפויים בעיר, למה הדבקתי את הכל? מהתלהבות. כי פתאום ראיתי... שהם מסבירים לך פה שאם תבין את המכנים המשותפים ותדע לזהות כל דבר למה הוא שח, תוכל לפי זה לצפות את העתיד. זה מתוך, כאילו, עכשיו כשקראתי את המילים, אני בחוויה, המילה עיר, אני לא ראיתי את המילה עיר, אני ראיתי את המילה תהליך, אדם, רצון, לא משנה עכשיו, אבל הדבר הזה, אם אתה מגיע למצב שכשאתה קורא את הטקסט, אתה בעצם קורא משהו אחר, זה נותן לך גם עוד יכולת, זה נותן לך גם את היכולת לעטוף רעיונות. זה בדיוק הפוך. אם אדם קורא את הטקסט, וכשהוא קורא את הטקסט הוא מבין מה זה אומר, וכשהוא קורא את המילה גורמים משפיעים על שימושי הקרקע בעיר, הוא ישר מבין, יש לי משאבים, יש לי עיר, והשימושי הקרקע זה הצורה שאני משתמש במשאבים של עצמי, ויש השפעה מצטברת, זה בעצם ההרגלים שלי, וזה מה שיוצר את מערך שימושי הקרקע ייחודיים לכל עיר ועיר, זה מה שיוצר לי את השינויים בחיים שלי בכל תקופה. למרות ההבדלים בין הערים, למרות ההבדלים בתקופות בחיים שלי, אפשר להבחין שיש מכנים משותפים, ואם אני אסרטט דגמים, אז וכו' וכו'. עכשיו, אם מישהו כשהוא קורא את זה, הוא מבין את הפנימי,
זה נותן לו את האופציה שהוא גם יכול להסביר למישהו משהו פנימי באמצעות הלבשה חיצונית. הוא יכול לקחת רעיון פנימי, לעטוף אותו בעטיפה גשמית, ולתת לך את הרעיון, לתת לך את הרעיון בגשמי, והוא בעצם נתן לך את הרוחני. יש פה היבט של דמיון, של כאילו אתה לא רואה את המציאות כמו שהיית, הטקסט כמו שהוא, אלא מנסה... נכון. מניפולציה. לא מניפולציה, למה מניפולציה? אתה מתעסק בהבנה עמוקה של התהליך. אז רגע, זה שכתב את זה, הוא היה... זה שכתב את זה, התכוון לזה בתת מודע שלו. רבי נחמן אמר, לפעמים יש כאלה שמחדשים חידושים, שהוא אמר, הייתה לו זכות לחדש את החידוש, למרות שהוא לא הבין מה הוא חידש. לא משנה, כל בן אדם בעולם שאומר משהו, אני יודע שאתם אולי מזלזלים בזה. רבי נחמן אמר, וגם אני אומר, אבל לא משנה. בכל מקרה, יש, הוא אמר, אין סוף סודות בעולם. יש פה חיים שלמים בתוך כדור הארץ, וכל פיפס שקורה פה בחיים האלה, יש לו אין סוף משמעויות ואין סוף עניין, ואתה יכול להתאמין בזה מכאן ועד הודעה חדשה בכל דבר, הוראות הפעלה של המזגן, אתה יכול לשבת לקרוא, מה המשמעות של זה? למה מפעילים את זה ככה? למה מפעילים את זה אחרת? למה מרחק הזה מהשלט הוא ככה? למה זה לא אחרת? למה בקור עושים ככה? למה... יש לך פה עולמות וסודות ועניין והתעסקות ל-100 שנה הבאות, אתה יכול להתעסק בעמוד הראשון של הוראות הפעלה של המזגן. יש לך פה סודות. עכשיו, אבל מה רבי נחמן אמר? המטבע, אתה לא רואה את הסודות, כי יש לך על העין, יש לך מטבע של שקל. שקל? אבל תקשיבו טוב, זה לא בצחוק. רבי נחמן אמר, הבן אדם עומד מול הר, ומה מסתיר לו את ההר? המטבע. למה, אתה לא רואה את ההר? אומר לך, לא, יש לי מטבע, יש לו מטבע, אני אומר, איפה אתה רואה פה הר? יש מטבע. רבי נחמן אמר, העולם מלא בסודות, מלא בדברים יפים, ואתה לא רואה אותם, כי המטבע, אתה אומר, אני צריך כסף, אז אתה צריך כסף, אתה אומר, תראה, איך יש לי זמן להפין את כל זה, אני צריך ללכת לעבוד. אוקיי, נלך לעבוד. אבל איך אתה יודע שמה שאתה רואה זה אמיתי? זה כמו לחלום משהו, זה כמו... אתה אותם אמיתי שלך, מה יש לך? אני אלך גלידה, אתה נהנה, זה אמיתי. מה יש לך? זה חלום טוב. זה לא חשיבה חיובית, זה להפוך את... לא, זה לא, אני לא מתאמץ, אני לא מתאמץ לחשוב חיובי, אני מסביר לך שזה לא מתאמץ. אתה בשבילך, אם אתה רוצה להתחבר לעניין, תנסה להעמיק בו, אתה לא רוצה, אל תעמיק בו, תשאר ברמה החיצונית, תגיד, הרמה החיצונית לא קשורה אליי. יש פה תהליך. עכשיו, אתה יכול להגיד, הרמה החיצונית לא קשורה אליי. מה לי ולזה? יצרת נפרדות. אבל אם אתה מעמיק פנימה לתוך התהליך, אז אתה יוצר אחדות בינך לבין התהליך השני. יש תהליך של איך מתכננים מסילת רכבת, לפי איזה חוקיות. עכשיו, אתה חווה נפרדות. מה אכפת לי איך סוללים מסימת רכבת? מה אכפת לי? אבל אם אתה נכנס לאחדות, אם אתה מעמיק לתוכך, מעמיק לתוך התהליך של איך סוללים מסילת רכבת, אתה פתאום רואה את החיבור שבין התהליכים. אבל זה המכה לא במהות, אלא בסיפורים. למה? במהות של הסיפורים. במהות של הסיפורים. אתה לא מבין מה זה נקרא להעמיק במהות. להעמיק במהות הכוונה, לשאול למה זה ככה ולא אחרת, למה זה ככה ולא אחרת. בסוף יש לה אחד שבו אני לא יודע כלום, ואז אני וזה נמצאים באותו מקום. אבל לא צריך להעמיק עד הסוף. אם אתה בסוף, אתה לא יודע שום דבר. אני אומר, להעמיק, אבל לא עד הסוף. להעמיק פנימה, אני שתוך... כן, תגיד. שני דברים, קודם כל, בניסיון שלי, אני יודע שהדברים האלה דוגמה פתחים חמוד את השכל, ויכול את הזיהוי וההבחנה של הדברים. ומה שאני עושה את זה לפעמים, אני פשוט מסתכל על זה, מנסה להבין משהו, נניח סיפור על משהו, ואז אני שואל מה המשמעות שלי, או מה זה אמור לייצג עבורי הדבר הזה, ואז אני לוקח את זה אליי, כאילו איך אני תופס את הדברים. זה כלי שימושיר. כן. זה כלי שימושיר, זה... אני מסביר לך. שהדרך שלי להכיר את עצמי הייתה, הדרך שלי להכיר את עצמי הייתה בדיוק בדברים האלה. הייתי רואה מישהו מחליף את הגלגל של הרכב, אמרתי, זה לא מישהו מחליף את הגלגל של הרכב, מה אכפת לי? זה אלוהים שבתוך, אלוהים עכשיו עושה משהו שאני יכול ללמוד ממנו. זה לא מה זה מעניין אותי. הכל מעניין אותי, רק אין לי זמן להספיק להתענן בהכל. זה לא משעמם לי, יש לי פה כל כך הרבה דברים מעניינים שרק אין לי זמן לדעת, אני רואה. אני כבר בתוך המשהו, אחי. אז עוד קצת. אני משתדר. הוא מדבר על עצמו. אני יודע, אני עוזר לדבר לעצמו. חברים, אני רוצה להסביר עוד פעם. אני רוצה להסביר עוד פעם. בהנחה שאתה אלוהים, נגיד, ריכוז, בהנחה שאתה אלוהים, מה זה אומרת אלוהים? אתה זה שחולם את החלום. עכשיו, אם אתה זה שחולם את החלום, נגיד שאתה חולם אותנו, זאת אומרת, שהמנורה שיש פה עכשיו למעלה, היא בעצם שוות ערך אליך. במקרה אתה אומר, זאת מנורה, זה אני. אני יותר חשוב המנורה.
אבל הפרספקטיבה של זה שחולים את החלום, זה מנורה, וזה אתה, וזה שתי צורות. עכשיו, זאת אומרת שכשאתה רואה, זאת אומרת שכל התהליכים הם ביטוי של האומן שיצר אותם. זאת אומרת, אם מישהו יוצר, אם אתה נגיד רוצה להכיר מישהו, אתה רואה לפי מה שהוא כתב, אתה יכול לדעת מה הוא חשב. נגיד צייר, מצייר ציור, אתה יכול לפי הציור לדעת מה עבר עליו בבוקר באותו יום. הוא היה עצבני, הוא היה עגור. כל הפרשנים האלה לענייני... מה שזה אומר, שאם אתה רוצה להכיר את עצמך העליון, אתה צריך ללמוד דרך הביטויים של עצמך. אם אלוהים הייתה לו רק יד ימין, אז מספיק שתלמד את יד ימין, הבנת את אלוהים. אבל אלוהים יש לו אין סוף ידיים, ואם אתה לומד רק את יד ימין, עכשיו אתה תגיד, אם אני מלמד עד הסוף את יד ימין, אז אני אבין בסוף את כל שאר החלקים. זה נכון. אבל לפעמים כדי, אבל אם אתה רוצה להבין יותר טוב את יד ימין, תסתכל על שאר הגוף. זה כמו נגיד דוגמה, אתן דוגמה. נגיד שאתה לוקח, עכשיו את התמונה הזאת, אתה לוקח תמונה. עכשיו יש פה איזה נקודה. לא, אבל הנה דוגמה, הנה. יש פה מפות גם. בסדר, הבנתי, שנייה. נגיד שאתה לוקח פה איזה נקודה. נגיד שאתה לוקח נקודה במפה. אוקיי, לקחת נקודה. עכשיו אתה אומר, בוא ננסה להבין מה משמעות הנקודה. עכשיו, אם אתה תתעמק מספיק זמן להבין את משמעות הנקודה, אתה בסוף תבין את כל המשמעות של כל הציור. אבל מה שאני אומר, שלפעמים אתה לא מצליח להבין מה הנקודה, תוציא את הראש החוצה, תסתכל מה יש בתמונה, תבין איפה אתה נמצא על המפה, אבל תבין מה המשמעות של הנקודה. זאת אומרת, שאם אתה לא מצליח להבין תהליך רוחני, לפעמים זה בגלל שאתה לא מבין תהליכים אחרים. כי כל התהליכים הם מכלול של תהליך אחד. יש תהליך אחד, שיש אינסוף תהליכים, שאחד מהתהליכים זאת הבעיה שיש לך בבוקר. זה המהות וצורה. אני לא אגיד לך מה שאני מרגיש לאט לאט, שזה הופך להיות דרך זה, הופך להיות יותר ממשי. התיאוריה כביכול, הופך להיות ממשי, דרך זה שאתה חוקר דבר, אתה רואה שזה פשוט ככה. כן, אבל אז אתה גם לא יכול לברוח מזה, כי במדיטציה, כל מה שאתה צריך לעשות כדי לברוח מהאחדות זה להפסיק לעשות מדיטציה. אם אתה מגיע